אהלן, אהלן ג'מאה. איזה שתי נרקומנים יושבים בחוף הים ככה מסטולים תיכו. נרקומן אחד אמר לחבר שלו, תשמע, אני מה זה רעב, חבל לך על הזמן. אומר לו השני, מה נעשה? איפה נמצא אוכל? לא מפסיק לדבר, עובר את תרנגולת. אומר לו, תשמע אחי, אתה מצד, אני מצד, תופסים אותה, קוראים את אמא שלה. אמרו לו, וואלה, סבבה. קפצו עליה, תפסו אותה, מרתו לה את כל הנוצות, הדליקו איזה מנגל קטן, שמו אותה על השיפוט, תחנו את האמא שלה. מה זה, מבסוטים. אחרי שאוכלים אותה, יושבים ככה על הכיסאות שלהם, מוצאים את הוודקה, שותים, פתאום בא איזה אחד. אומר להם, חבר'ה, אולי ראיתם פה את תרנגולת? מסתכל עליו, הוא ככה חצי מסצול, אומר לו, וואלה, מה אני אגיד לך? לא יודע, אבל הבגדים שלה פה אולי נכנסה לים. שיהיה רק בשמחות, מקווה שיהיה לנו הרבה בדיחות. יאללה, ביי.